שלום וברכה לכולם, שיהיה לכולם יום נפלא ושמח, שנזכה לעשות רצון השם, שנזכה לגאולה השלמה והאמיתית, שנזכה להתחזק באמונה וביטחון, שהקדוש ברוך הוא ירחם על עם ישראל, ושיתגלה כבוד מלכותו בעולם, שכולם ידעו שאין עוד מלבדו, שנתחזק באמונה וביטחון, הלימוד הזה יהיה לראו נשמעת כל ההרוגים, השם יקום דמם, ולרפואתם שכל הפצועים ובכללם ניב בן גלי שיחיה, ולהצלתם שכל השבויים ברוחניות ובגשמיות, שיחזרו לביתם לשלום בריאים בנפש ובגוף, ולהצלחתם שכל החיילים שיהיו בריאים בנפש ובגוף, כל עם ישראל, שאף יהודי לא ייפגע ולא ינזק, ושנזכה כולנו לעשות רצונו יתברך שמו ויתעלה. אנחנו לומדים פרשת נוח, אומר רבנו האור החיים הקדוש, כתוב בפסוק בפרק ז' פסוק ב', מכל הבהמה הטהורה תיקח לך שבעה שבעה איש ואשתו, ומן הבהמה אשר לא טהורה היא שניים איש ואשתו. הקדוש ברוך הוא אומר רבנו האור הקדוש מצווה את נוח שמהבהמה הטהורה ייקח שבעה שבעה, וככה באמת כתוב שמעצמם באו שניים שניים באו לטיבה, כך כתוב בהמשך. מה שאין כן, כתוב ככה, בפסוק ת' שניים שניים באו לנוח לטיבה, זכר ונקבה כאשר ציווה להקים את נוח. אבל מה אם התשלום השבעה עוד חמישה מהתיאורים? נוח היה צריך לקחת אותם לבד. אומר רבנו האור החיים הקדוש, למה? התורה אומרת כאן, תשימו לב, אומר רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל, אמן. התורה אומרת, מכל הבמה התורה תיקח לך, מה כמנה לך בשביל הצרכים שלך. אומר רבנו האור החיים הקדוש, לפי זה נבין דבר נפלא. תסתכלו בפרשה, אנחנו רואים שאחרי שנוח יצא מהתיבה, אז כתוב שהוא יקריב קורבנות. מאיפה היה לנוח יותר להקריב קורבנות? מי אמר לו שמותר לו לקחת בהמות ולשחוט אותם ולהעלות אותם קורבן? אלא מה תגידו? הוא ראה שמהבהמות הטהורות הוא מביא שבעה ולא שניים. אומר רבנו האור החיים הקדוש, אבל אולי הקדוש ברוך הוא רצה בכוונה שמהטהורות ייכנסו שבע יותר מהטמאות. למה? כי לקיום העולם צריך יותר בהמות טהורות מבהמות טמאות. אז מאיפה לנוח היה יותר להקריב קורבן? אומר רבנו האור החיים הקדוש, מזה שכתוב כאן, מכל הבהמה הטהורה תיקח לך, מה זה לך? לצרכים שלך. מה הצרכים של נוח? להקריב קורבן להשם. ומזה נוח למד שמותר לו להקריב קורבנות, והוא הקריב קורבנות שהוא יצא מהטיבה. השם יזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך, יום טוב ומבורך, שנזכה לעשות רצונו ולהתחזק בנו הביטחון ובשורות טובות.